מזל טוב אמא אתי ליום הולדת 70, נשיקות ואהבה וזהו. הלאה, נקסט. דפדף. זהו? עוד משהו? אתה עדיין מצלם? כן, אני עדיין מצלם. זה הכל. טוב. דפדף. זהו? עוד משהו? אתה עדיין מצלם? כן, אני עדיין מצלם. זה הכל. טוב. תתחיל לדבר. נו, ברכות, בבקשה גיל, מזל לדבר. טוב, אתי, אמא, ליום הולדת 70. עוד פעם. דבר, זה רע. שזה די המון 70, אבל תכלס אתם מטיילים שם כמו שני ילדים צעירים אחרי צבא. אז תמשיכו ככה, וזהו. אתם מטיילים שם כמו שני ילדים צעירים אחרי צבא. אז תמשיכו ככה, וזהו. יפה מאוד, יצא טוב. מזל טוב, אתי, ליום הולדת 70. אמא, מה? איך זה מביא לדבר? מזל טוב, סבתא אתי. שקט, נו. מזל טוב, סבתא אתי, ליום הולדתך. מזל טוב סבתא על יום הולדת ה-70 שלך. שיהיה לך מלא מתנות וברכות כיפיות. מזל טוב סבתא, ביי. מזל טוב לסבתא אתי, יום הולדת 70. שתחי עד 120, תלכי בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. שיהיה לך מתנות נפלאות, בלונים. ויום הולדת שמח. היי סבתא, מזל טוב ליום הולדת 70. אני מאחלת לך שנה נורא כיפית עם כל המשפחה, ושתהני, שתצברי מלא חוויות, וזהו. יום הולדת שמח סבתא. אני מאחלת לך הרבה בריאות ואושר, ושתשמחי בכל המתנות שתקבלי. זהו, מזל טוב.